בתוך הבית ספר. מה עכשיו? איזה שיעור יש? כל בוקר אנחנו מתחילים בבוקר של חיבור בשביל ללמוד איך להתחבר. כיתה שלי זה פה. מטופים, בואו, לשבת בנהדה. אנחנו בעצם אבן שוק, אבל המטרה היא לא לגזור ולא לנצח. מסתובבים בחדר ומנסים לעשות אבן, נייר או מספריים. המטרה במשחק זה לעשות אבן שוק, אבל להוציא את אותו צורה. אתם צריכים להוציא את אותה צורה. יגיד כלל, אז איוון אתה מתחיל ואני אהיה אחרונה. כן. אוקיי, לוותר לאחרים. לא להתפרץ. מה שעושים במעגל השיח זה מדברים על דברים שמפריעים לך, או דווקא להפך גם דברים שטובים ואתה רוצה לשתף את החברים. אני אוספת כולי כדי לראות מה החבר שלי מדבר ולתת לו את הכבוד הראוי לו. ואני חושבת שברגע שילד טוב לו בחברה ובכיתה, אז הוא ירצה ללמוד. 1, 2, 3. הייתי לפני כן בבתי ספר אחרים. הגעתי לכאן, פשוט התאהבתי לחלוטין בכל הדבר הגדול הזה שאנחנו עושים, שהחיבור הוא באמת מעל הכל, הפיתוח של המנהיגות החברתית, גם המודעות העצמית. ותסתכלו, איך זה באמת תורם לכל אחד בפרט ולקבוצה. ומה אם ללמוד? משהו, חשבון, כפל? בטח. עכשיו לומדים חשבון. חשבון, אז אתם באמת לומדים בבית ספר. לומדים וגם מתחברים. הם טיפה יותר מתקשים, אז אני באתי לעזור להם. זה יותר קל לעבוד ביחד. אם אתה לא יודע תרגיל, החברים עוזרים לך בלפתור אותו. אנחנו חושבים ביחד, ואז אנחנו נותנים את התשובות וכותבים איפה שצריך. כל יום אתה מגיע לבית ספר, וכל יום אתה יכול לדבר עם חברים וליהנות עם חברים. ואם לא בא לי חיבור? אז עושים חיסון. אנחנו עשינו את שלב ראשון, שזה רישום המושגים, ולהציג את הסיפור במצגת. זה לא מפריע לך שהם יושבים על הפופים? בכלל לא. כאן אנחנו בוחרים את המקום שלנו, את הסביבת למידה שלנו. כל ילד לומד לזהות איפה טוב לו יותר ללמוד, שזה גם כמובן משתנה. ותסתכל, הם לומדים, מה זה משנה? מי אמר שצריך לשבת רק ליד כיסא ושולחן? רוצים שתהיה משפחה, תחושה של משפחה. בוא בבית. על מה הפרויקט? הפרויקט שלנו הוא על תהליך מחזור המים בטבע. חשבנו לעשות מצגת. היה לנו כל מיני קונפליקטים בהתחלה, אבל בסוף החלטנו. את האמת, אני רציתי דגם, אבל זה חברתי. אז יש לנו פה את החופשה, ובב זה ויתור, אז נראה לי שאני אלך על בב, אני אעשה ויתור. קבוצת עוגן זו קבוצה חברתית שמשמשת לשיח רגשי, חברתי וגם לימודי. זו קבוצה קטנה בעצם שמאפשרת לילד להיות במקום שבו הוא מרגיש מאוד מאוד בטוח. רגע, אז אתם קבוצת עוגן, נכון? כן. המשפט עוגן זה כאילו העוגן של הספינה, כאילו לצוות הקבוצה, לשמור על ביטחון. הם יכולים לתרגל הקשבה, הם לומדים לעבוד בצוות ביחד. הם לומדים להנהיג את עצמם, הם מפתחים מודעות עצמית, וזו בעצם קבוצת עוגן. אתם אוהבים את בית ספר? כן! גם דליה! דליה היא הבית שלנו. עכשיו אנחנו הולכים לפגוש את מועצת תלמידים, היא בעצם מורכבת מתלמידים, מורה מטעמנו וגם אדריכה של תנועת נוער. המטרה שלנו לייצר חברה שאכפת לאחד יותר אחד מהשנייה. קהילה בתוך מוצקין שערבה אחת לשנייה, שמייצרת דברים ביחד, שיוצרת. במועצה כל אחד יכול לסמוך על כל אחד. לא תמיד יש אותו ראש, אבל כשאנחנו מגיעים לאיזושהי הסכמה, אז אנחנו סומכים על כל אחד שיעשה את זה. יחסים זה איך שאתה מתנהג לאחר. לעזור לאחר, להתנהג כחבר. אנחנו יודעים שהעולם הוא כמו רשת, רשת קשר, ואנחנו חייבים לדאוג אחד לשני כדי להיות מאושרים. אין על הביחד. יש כאן בוגר חונך צעיר. יש תלמיד מכיתה ד' שמשביר לאלפים ולבטים מה לעשות ואיך לעשות. תראה, הנה דג דג, יצא לי פה 24. ואז אני... למצוא תרגיל שהתוצאה שלו תהיה 24. אז אני עושה 24. ומי שקולע לפה זה 50 נקודות, מי שקולע לפה זה 20, ומי שקולע לפה זה 10.
טוב, אז זהו, נגמר לנו היום. אנחנו רביעייה של השנה הראשונה שאנחנו עובדות ביחד, בשיתוף פעולה. אנחנו יוצרים עם הילדים פעילויות חווייתיות. פעם בשבוע אנחנו נפגשות, אנחנו עושות ביחד איזשהו תכנון לשבוע החדש, מתכננות אותו גם ברמה הלימודית, וגם אנחנו חושבים בפן החברתי מה אנחנו רוצים לעשות עם הילדים באותו שבוע. בהחלט אנחנו עובדות בשיתוף פעולה מלא, אז גם הם עושים בדיוק אותו דבר. כמו שאנחנו מחנכות אותם ללמד אחד את השני, ככה אנחנו גם לומדות ביחד. אין על מחנכות א'. אנחנו מקבלים ליווי של SBL, של גורדון. בזמן ההכשרה שלנו אנחנו עושים מעגלי שיח, אנחנו יושבים בקבוצות אורגן. אנחנו לומדים איך עושים את זה. הגעתי מבית ספר אחר וזה עולם אחר לגמרי ממה שהכרתי. כולם מגויסים לאותה מטרה וכולם אחד למען השני ועוזרים אחד למען השני. זו מתנה מדהימה, הלוואי ואני הייתי גודלת בכזה בית ספר. מרגש אותי שיש פה 500 נשמות קטנות שמגיעים לפה בהמון עושר. הם מרגישים משפחה, הם מרגישים שזה המקום הבטוח שלהם, הם מאוד גאים במקום הזה והם מתפתחים בו, הם מקבלים דברים שאני יודעת היום שזה התפקיד שלנו, האמיתי, לראות אחד את השני, לחשוב מה אני עושה בשביל לאהוב את השני, לא מה אני עושה בשביל שהוא יאהב אותי. אני מרגישה כבר בבית ספר שיש לנו מיקרוקוסמוס קטן שהוא נראה אחרת. אז אני מאמינה בזה. אני מאמינה שזה יכול בסוף להשפיע על כל החברה. וילדים הם סוכני שינוי מדהימים. איך זה לשלוח את הילדה לכזה בית ספר? אני נורא מתרגשת שאוריאן מגיע כל יום לבית ספר אחדות. ברגע שהילדה שלי מקבלת ערכים כאלה שנותנים לה להביא את עצמה לידי ביטוי, איך שהיא מרגישה, איך שהיא רוצה, זה מאוד מאוד חשוב.